שלי לראות את המזנון שלי! לא קצת דברים! ג'ני! שבת! לא יש כוחותינו משהו, לא לגמרי! המזרח שלנו! מה זה פה את הגילוי? המפורסם? אוקיי, זאת נעבוד על זה על הכוריאוגרפיה. המזנון שלנו! תנו ידיים ולחגוג! המזנון שלנו! כולם יוצאים שורה של כיבוש המזנון! מי הולך ללכת למזנון היום, אה? שלום, אני בשלומי. בכניסה למוצב 106, שפה הגנו, ישב החמ"ל של אריק שרון בקרב תשל"ח, מפה הם בעצם תכננו את הקרב על כיבוש הברסרי, שאריק תמיד אומרים, היה חשוב לו הכותל וכל העניינים האלה, אבל מה שהיה הכי קרוב לבטנו היה הברסרי, והיה לו בטן חבל על הזמן. היה לו בטן על בני בגין וזה, אבל גם בטן על הברסרי. עכשיו אנחנו ניכנס, אתם תראו את כל השוחות, איך הם עובדים, לא להפריע, אני מבקשת. אני כן רוצה שתיכנסו עם שאלה. בלב, ותצאו, אני מבטיחה לכם תצאו עם איזושהי תשובה. אז בואי ג'נה, תכניסי אותם אחד. בבקשה. מהר. הופה. לא, יש... סליחה, שנייה, אתה קלה? היה, זה בטוח, ממי. מה קרה? לא. זה באמת סגור כי יש...